אז ככה, מוחמד. שמי רומא, ואני כבר קניתי ממך 15 פסמים, ואני רוצה להגיד, זה לא מבוים, לא ביקשתי ממני בכלל להגיד משהו, זה מיוזמתי, ואני רוצה שתפרסם את זה. זה הפסמים שקניתי. מתחיל מקריד, My Way, נרציסו רודריגז, שנל בלו, מאוט, ורסאצ'י, מרסאצ'י, קריד, סקנדל. אז ככה, הפסמים, בעצם החברה שמייצרת אותם, מד פרפיום, הם יותר עמידים מהאורגינל, ריח אחד לאחד, והם מחזיקים יותר זמן מהאורגינל. אז באמת, למה לשלם על תמצית ואלכוהול כל כך הרבה כסף שיש את החברה שמייצרת אותם ועמיד מעל האורגינל? בבקשה, בבקשה. כל זה קניתי, כל זה. תודה רבה.